שלום. אז כאן אני מדגים כמה תנועות עם מקל ארוך. אפשר גם לעשות את זה עם מקל בינוני, שזה גודל של מקל מטאטא. נתחיל בעמידות מוצא. רגליים, שרגל אחורית נוחתת, נותן מכה לרגל, משחרר את היד האחורית והמקל תופס תנועה כמו מטולטלת, מגיעה מאוד מהר ליד האחורית. וככה עושים מצד לצד, כשהתנועה מסתדרת מתחילים לעשות את זה יותר ויותר מהר, אפשר אפילו בקפיצות. Okay. Bueno, ya se